יש כאן מפל, שזה החלק התחתון שלו, הוא נקרא מפל הקרימל. המים יורדים קצת, ואנחנו רואים גם את המים החוזרים שמתפשטים באוויר. זה לא עשן, זה מים. המים מגיעים עד אליי. אני מרגישה את הטיפות. הנה עכשיו חיים מצלם את התמונות האלה. מדהים. אנחנו הגענו בשביל הזה. צעדנו כ10 דקות אחרי ארוחת שינה. הגענו לכאן. הנה כבר על המשטח יש טיפות. חיים.